איפה אתה? יצאתי קצת לחופש, כפוי. אז מה? חתן? חתן? כן, חתן. יותם, מה אתה עושה? מה זה? זה היה נעים לך אם הייתי עושה לך את זה? בואי נה, בואי נה. תרגע כבר. אתה נרגע? יתם, היה לך קר בלילה? זו הפעם האחרונה שאני תופסת את המצעים בחוץ. מה קרה? אלימלך מת, אני בטוחה. היינו בחייך. בטח שזו חתולה מיוחמת בשכונה. איזו חתולה מיוחמת בראש שלך? אלימלך מת, אני מרגישה את זה. חיפשת טוב גם בחצרות של השכנים? תפסיק, זה שייך לאנשים. לא יכול סתם להסתובב שם. אז איפה חיפשת? אתה הרגת אותו. הרגת אותו במבט שלך. אף פעם לא אהבת אותו. אולי לא הייתי משוגע עליו כמוך, אבל אני לא עשיתי לו שום דבר. אני אכלתי אותו כל יום, אני ניקיתי את הטינופת שלו בכל מקום. תמשיכי ככה, עוד יוצא שרצחתי חצי מהאנשים על כדור הארץ. תעבדי לאט. אשתו עזבה אותו. אל תקפיצי ישר פנימה. תמשיכי להיות הבחורה מהצד, החברה שלו, החתולה הסקסית, גרביוני, שמפניה, ריקודי צ'ה צ'ה צ'ה. תמשיכי לפגוש אותו 3-4 פעמים בשבוע כרגיל. תעשי לו ריכוך וחדכי לרגע הנכון. מה שצריך לקרות יקרה. הוא אמר לך שאנחנו נפגשים 3-4 פעמים בשבוע. הוא אמר שהוא רוצה כל יום ואני מבין אותו. את אישה מאוד ברמה. אני חושבת שאתה צודק. עדיף שאני לא אעיר אותו. בראבו מרלן, את עושה בשכל. אני אומר לך, תחזירי הביתה, ועוד אותו הוא דופק אצלך בדלת עם פרחים בשבילך ועצמות בשביל הכלבים. אתה היית אמור ללכת איתו לארוחה הערב? איך ידעת? מה? הוא דיבר עליי? לא, זיהיתי לבד. שדיברנו מתי? הוא סיפר לך עוד דברים? כשהוא מתחיל לי אפשר לעצור אותו. אני לא מאמינה לך. קצת גם לא תאמיני ליתר. אולי די, בסדר. אם את כועסת עליי, בסדר, אבל לא כך. למה אנחנו רק מדברים? אנשים צריכים לדבר יותר, אתה לא יודע? אחרת קוראים בדיוק כאלה דברים, בגלל שאנשים לא פותחים. בסדר, את רוצה לשמוע בסדר? אדם כתב משהו ביומן שלו, את זה הבנתי, ואני סיפרתי לפני... ג'רי, מי נשבע לך שאני לא? מה אתה רוצה לדעת? כן, התנשקנו! אני התכוונתי שרציתי שנדבר על הנשיקה שלי. עם פיליפ? על זה רציתי שנדבר. חשבתי שהבנת. אני לא מאמינה לך, את לא נפגשת עם פיל. תשאלי אותו. אחרת הוא היה מספר לי. כנראה שלא. אתם יודעים מה? אני הולכת עכשיו, אני הולכת, אוקיי? אז מה, שנשאיר את זה ככה? את מה שקרה בטיול הקטן שלכם באוטו? אני חושבת שאני... לפני ש...